מאות מטרים מהווילות של ההתנחלות סוסיה, גרים כ-450 איש באוהלים, ללא חשמל ומים ובסכנת פינוי מיידית. ברוכה הבאה לסוסיה הפלסטינית. The clinics are illegal, they want to demolish. The schools are the school in this area is illegal, they want to demolish. The well is here. Area C is under Israeli control. They have to give us electricity, to give us water, to give us everything, but they refused. In the year 2015, you can see Palestinians are living in tents and settlers are living in modern houses. כמעט 30 שנה שתושבי סוסיה הפלסטינית מתגוררים על האדמות החקלאיות שלהם, לאחר שבתי האבן והמערות בהן התגוררו תושבי הכפר, הוכרזו כאתר ארכיאולוגי שהפך למאחז מתנחלים. לאחרונה, לאחר מאבק משפטי ממושך, קיבל בית המשפט החלטה מאשרת את מימוש צווי הריסה וגירוש התושבים. הצבא היה מציע לנו שטח אחר של 540 דונם ליד יטא, אבל השטח הזה בבעלות פלסטינים אחרים, זה של משפחות אחרות והם שם גרים. כאילו להעביר אתנו לשם, ואנחנו אמרנו לא, זה שטח של מישהו אחר וזה אדמה שלנו, וזכות שלנו להיות באדמה שלנו. נגד סכנת ההריסה והפינוי, יצאו להפגין תושבי סוסיה, יחד עם פעילים ישראלים ובינלאומיים. 1, 2, 3, 4! אוקיופיישן נו מור! המסר שלנו לממשלת ישראל, אנחנו פה נמצאים ולא הולכים. אפילו הורסים, אחה, בעם, בעמיים, שלוש, 10 פעמים, 100 פעמים, הורסים, אנחנו רק נשארים. אין לנו דרך אחר, זאת אדמה שלנו, חייבים להיות בו.